התחלנו את הנושא הזה עם שאלה, מהו הברכה של בדיקת חמץ? הברכה של בדיקת חמץ זה ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ביעור חמץ. שאלנו, למה אומרים על ביעור חמץ? הרי אנחנו עושים מצוות בדיקת חמץ. והתשובה היא שבדיקת חמץ זה התחלת הביעור חמץ. ביעור חמץ is to get rid of your חמץ. ביעור חמץ להסיר את החמץ, ולומדים את זה מהפסוק, תשביתו שאור מבתיכם, שזה המצוות עשה של חמץ, להסיר, to get rid of the chametz, and we'll see in a minute what that means. לפי רש"י ולפי תוספות, אבל יש מצוות עשה עם חמץ, to get rid of the חמץ. יש גם מצוות לא תעשה, אסור לאכול חמץ, כל אוכל חמץ בנכרתה, 7 ימים לא יימצא, לא ייראה, יש כל חמצת לא תאכלו, איסור אכילת חמץ, איסור לא ייראה ולא יימצא, וגם כן מצוות תשביתו שאור מבתיכם. וזה יהיה חשוב לנו בגמרא שמצוות בדיקת חמץ ומצוות ביעור חמץ זה אותו מצווה, רק בדיקת חמץ זה תחילת המצווה. כולנו יודעים שערב פסח זה י"ד ניסן, ולילה שבין י"ג לי"ד זה נקרא ליל י"ד, או אור ל-14, ובלילה זה בודקים את החמץ, or you're supposed to at least. Of course, לילה שבין י"ד לט"ו is called תחילת ט"ו, because then day starts at night. In this case it would be Wednesday night. זה תחילת ט"ו ניסן, ליל הסדר, etc. אז האיש הזה הוא מזכיר בית בי"ד. האיש, הלנדלורד, הזכיר, rented out את הבית שלו בי"ד, כלומר י"ד כבר התחיל והוא הזכיר את זה. השאלה היא האם חזקתו בדוק או אין חזקתו בדוק. האם אנחנו עושים assumption, הנחה, שבאמת הבעל הבית המזכיר, the landlord, עשה בדיקה, because he was supposed to, כי י"ד already started, ואז הסוחר אינו חייב לבדוק, כי חזקתו בדוק, או maybe חזקתו אינו בדוק. I'm not going to assume שהמזכיר עשה בדיקה, ואם אין חזקתו בדוק, הסוחר יהיה חייב לבדוק. בואו נקרא את זה בגמרא. באו מיני מרב נחמן בר יצחק, שאלו ממנו מרב נחמן בר יצחק, המזכיר בית לחברו ב-14. אדם הזכיר, rented out, את הבית לחברו, לסוחר, to the tenant, ב-14. ביום 14 כבר התחיל 14. חזקתו בדוק או אין חזקתו בדוק? האם אנחנו אומרים שיש assumption חזקה שהוא בדק או לא? למי נפקא מינה? שואלת הגמרא, מה ההבדל אם חזקתו בדוק או אין חזקתו בדוק? הרי יש לי פתרון הרבה יותר קל. Why do you have to figure this out? לשאלה, תשאל את המזכיר, תשאל אותו אם הוא בדק או לא בדק. אומרת הגמרא, we can't. דלתי להי דלשיולי. לתי הוא אינו, להי האיש הזה, meaning המזכיר, הוא לא נמצא פה כדי לשאול אותו. He doesn't have a cell phone, and I don't know why he didn't have a cell phone in the time of the Gemara, but he didn't. ולכן אי אפשר להשיג אותו, אי אפשר לשאול אותו, אנחנו לא יודעים איפה הוא, ולכן we can't have this solution לשאלה. So the question is, לתרוכי להי, מהי? האם אנחנו מטריחים? האם אנחנו put this person through the trouble? טרחה, האם נחייב את הסוחר לבדוק או לא? האם נטריח אותו, put him through the trouble, לבדוק או לא? אמר להו רב נחמן בר יצחק, I got an answer for you. תניתו, למדנו את זה בברייתא, but we'll see, it's not so simple from the ברייתא, how it answers our question. הכל נאמנים על ביעור חמץ, מאמינים לכולם בקשר לביעור חמץ, ואפילו קטנים. So אם אנחנו מאמינים לקטן, there must be a special reason. מדוע מאמינים לקטן?
And that's what we're going to investigate. But before we do that, איך הגמרא יכולה להביא ראיה מברייתא שמדבר על ביעור חמץ? הרי אנחנו מדברים על בדיקת חמץ. So the answer we just gave is, כיוון שבדיקת חמץ זה חלק ממצוות ביעור חמץ, this ברייתא is talking about בדיקת חמץ. כי בדיקת חמץ וביעור חמץ are both part of the same מצווה. ולכן אנחנו מברכים על ביעור חמץ כשאנחנו עושים בדיקת חמץ. So let's go back to this. למה מאמינים לקטן? מהי טעמה מהמנים? מה הסיבה? מהי טעמה שמאמינים לקטנים? We never believe a קטן when it comes to dinim. So אומרת הגמרא, skipping a little bit, on the next daf Dalet I would bet towards the middle of the page. הסיבה שמאמינים לקטן is because two things. לעולם אין מלאכה חזקתו בדוק. Really, בדרך כלל היינו אומרים שהסוחר לא צריך לבדוק. Usually, הסוחר לא צריך לבדוק. חזקתו בדוק, the assumption is שהמזכיר בדק. However, והכה במאי עסקינן, פה במה אנחנו עסוקים, meaning מה המקרה פה, בברייתא הזה, דמוחזק לן דלא בדק. מדובר בברייתא שאנחנו יודעים, either through a rumor, through real testimony, שבלילה הזה המזכיר לא בדק. He wasn't even around, והוא לא עשה בדיקה. וכהמריהני והקטנים האלו, האנשים, meaning הקטנים האלו, אומרים לנו בדקיני. I know my dad didn't do בדיקה, but I did. Or, I know my dad did בדיקה after the night, because בלילה הוא לא בדק, כמו שידעתם, but afterwards הוא בדק. Anyway, the קטנים אומרים לנו שהוא בדק בסופו של דבר. I was correct שהוא לא בדק בהתחלה, but I'm telling you שהוא בדק אחרי כן. ומאמינים להם. אבל מדוע מאמינים להם? מהו דתימה? מה הייתי חושב? בלי הברייתא הזה, הייתי חושב שלא מאמינים לקטן. כמה שמלן, הברייתא מלמדת אותנו, we've had this a million times, כמה שמלן, הברייתא מלמדת אותנו לא לחשוב כך. Why? כיוון דבדיקת חמץ מדרבנן, בגלל שמצוות בדיקת חמץ היא מצוות דרבנן, רק המנוהו רבנן בדרבנן. הרבנים בדין דרבנן אמרו שבבדיקת חמץ, כיוון שזה רק דין דרבנן, מצווה דרבנן, לכן אנחנו נגיד, we will accept the testimony של הקטן. אנחנו נקבל את מה שאומר, אנחנו נאמין לקטן. True, במצוות מן התורה לא מאמינים לקטן, but since this is רק דרבנן, הרבנים אומרים שמותר לשמוע ולהקשיב ולהאמין לקטן. Now, מדוע מצוות בדיקת חמץ זה רק דרבנן? אומרת הגמרא, that I skipped this, כיוון שבדיקת חמץ מדרבן הוא דמדאורייתא בביטול בעלמא סגי, מן התורה זה מספיק לעסוק ביטול, אני לא צריך לעשות יותר מביטול חמץ, which we will explain in a moment, מה זה ביטול חמץ. מביטול בעלמא סגי, זה מספיק לעשות ביטול, and we'll see why in a second, המנו רבנן ברבנן. Once I do ביטול, I don't have to worry about the chametz, it's basically ownerless, and we'll see why in a second. ואם זה לא שלי, אני לא עובר על בעלי רבנים, so I really don't have to worry about the chametz, but אמרו חכמים, תעשה בדיקה anyway, like we learned in Tosfot, two reasons why we have to do בדיקה, even though it's מותר מן התורה. המנו רבנן בדרבנן, רבנן אמרו שנאמין לקטן במקרה הזה. אומר רש"י, מדוע בביטול בעלמא סגי? מדוע זה מספיק לעשות ביטול? So there are two Rashis. One Rashi says, סגי לי בביטול בעלמא היא מסיח דעתו מיני. If I put my mind away from it, ומשווה לי כאפרה. ואני אומר שזה כמו אפר. Basically, לפי רש"י, החמץ הוא כאפר, לא שווה כלום אחרי שאני עושה ביטול. ולכן, אומר רש"י, in my mind, I make it worthless. It's garbage to me. I don't want it. אוקיי? ואני זורק את זה להשפעה, אני לא צריך לזרוק את זה להשפעה. אני רק צריך להגיד שזה כמו אפר הארץ. זה לא שווה כלום. ברגע שזה לא שווה כלום, then I don't own it. Because if it's not worth anything, how could I own it? It's not worth anything. אז לכן, לפי רש"י, תכתיב תשבית, איך הוא יודע שבביטול, שמספיק לעשות ביטול, הוא אומר, דכתיב תשביתו, כי כתוב בפסוק, תשביתו שאור מבתיכם. We saw this pasuk earlier in the video, which means to put the chametz to rest.
Why does it say? Why don't you just say literally get rid of it? Tasiru it. Tiva'aru. Omer Rashi, lo katuv tiva'aru. Lo ktiv tiva'aru. It doesn't say you have to do anything active with your body. Hashpata, delayv, hi hashpata. Barega shani omer, sheze kemo afar. Barega shani choshev ve'omer, shehachametz hu kemo afar. Ze lo shaveh klum. I've gotten rid of my chametz. I've put my chametz to rest. Basically, not my problem anymore. Ki ze lo shaveh klum. אז מהפסוק תשביתו לומדים שמספיק לעשות ביטול, לא צריכים לעשות יותר מזה. שואלים תוספות וקשה לרי, דהי השפטה הבהרה היא ולא ביטול. Who told you that התשביתו זה לעשות ביטול? לפי רש"י תשביתו זה לעשות ביטול, that's true. תוספות אומרים, no, it's not. תשביתו זה מצווה להבעיר, to actually burn it, ולא ביטול. Omer Ri, so why does the Gemara say shebebitul ba'al masagi? It has nothing to do with tashbitu seor. Why does it say bebitul ba'al masagi? De midoraita bebitul ba'al masagi mina Torah. זה מספיק רק לעשות ביטול, סגי זה מספיק, בעלמא לעשות, it's enough, לעשות ביטול, מטעם דמאחר שביטלו הווה הפקר, ויצא מרשותו ומותר. לפי תוספות, ביטול זה לא כעפר הארץ, ביטול זה הפקר. מה זה הפקר? שאני אומר שזה לא שייך לי. Who does it belong to? I don't care. It's ownerless. זה לא שייך לי. I gave up my ownership. זה הפקר. וברגע שאני עושה הפקר מהחמץ, זה לא שלי, זה לא הבעיה שלי. בביטול בעל מסגי אומרים תוספות, ברגע שאמרתי ביטול חמץ, אז אני לא צריך לדאוג לחמץ, אני לא צריך לעשות כלום. I'm not violating לא יראה ולא ימצא, because it's not mine. כדי לעבור בלא יראה ולא ימצא, אני צריך שהחמץ יהיה שלי. אז so why does the Rabbanan believe the קטן? כי זה רק מצווה דרבנן. למה זה רק מצווה דרבנן? כי בביטול בעלמא סגילה. זה מספיק רק לעשות ביטול. לפי רש"י, because זה לא שווה כלום. לפי תוספות, כי זה הפקר. So what's the mitzvah of תשביתו? לפי תוספות, אני צריך להבהיר, לשרוף את זה. לפי רש"י, אני צריך לעשות ביטול chametz. And if we look at the bitul itself that we do, we today omrim shekol chametz, kol chamir v'chamia, kol chametz v'seor, di'ika sheyesh bireshuti, sheyesh bareshut shali, my property, de lo chamiteu, de lo biarti, lo matzati et ze, lo hetzarti et ze, I didn't get rid of it, de lo yadanali, I don't know anything about it, levatel, it should be batel. And what happens when it's batel? They have a hefker, kemo tosfot. זה לא שלי. כעפר דערה זה לא שווה כלום, כמו עפר הארץ, כמו רש"י. So בביטול שלנו, that we say at night after בדיקת חמץ, we say ביטול twice actually, but בביטול שאומרים בלילה, אומרים גם דברי תוספות שזה הפקר, וגם כמו רש"י, שזה כמו עפר ולא שווה כלום. During the day, we would say, כל חמיר וחמיר דאיקה ברשותי, כל חמץ ושעור שיש ברשותי, בין אם חמיתי, בין אם ביארתי, whether I know about it, whether I don't know about it, לא יודענה, יודע, הכל, הוא בטל, והווה הפקר, כעפרא דערא. The next topic I am not doing a video on, we just learned it, מחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה, מתי מתחיל איסור חמץ מדרבנן, מתי מתחיל איסור חמץ מן התורה, ומה המקור להתחלת איסור חמץ, which is גם איסור הנאה וגם איסור אכילה, מחצות, מחצי היום אחרי 6 שעות, או מתחילת שעה שביעית. זה מחלוקת בין אביי שאומר שיש סתירה בין הפסוקים, I'm not going to go over it, ובין רבא שיש לו פסוק על קורבן פסח. Go do that, study that. הצלחה רבה.